כשהם הגיעו אליי, הדבר הראשון שהם דיברו עליו, זה שהם כבר שנה לא מנהלים חיי מין. אבל כשהם הכירו, זו הייתה אהבה גדולה, חברות גדולה. אז מה קרה? אני נעמי בלט, מומחית באבחון הבעיה האמיתית בזוגיות שלכם, ואני יודעת לתת לכם את הכלים לפתור אותה. אני רוצה לספר לכם על אבי ותמר, בני 30 פלוס, הוא מהנדס והיא מאמנת אישית, נישואים 10 שנים ויש להם 3 ילדים. כשהם הגיעו אליי, הם סיפרו לי על ריחוק, על כעסים ותסכולים, מריבות בלתי פוסקות וחוסר תקשורת ואפילו על בגידה. בקיצור, הבית שלהם הוא זירת קרב, והילדים שלהם הם הצופים הכואבים. אלו רק סימפטומים, ומיד אסביר איפה באמת יושבת הבעיה. כאן אני רוצה להכניס מושג שאולי זאת הפעם הראשונה שאתם שומעים אותו. זה החוזה הראשוני בין בני הזוג. החוזה הראשוני זה חוזה שאינו כתוב, והוא גם אינו מודע לשני בני הזוג. כשאבי ותמר התחתנו, הם לא ציפו שכל אחד מהם ישתנה במהלך השנים. תמר לקחה על עצמה את כל המטלות של ניהול הבית והמשפחה. היא הרגישה לבד לגמרי וכמובן שהייתה מתוסכלת. אבי נדחק הצידה, הוא יצא לו לחיי רווקות, עבד עד שעות מאוחרות, יצא לו לבלות עם חברים ולבסוף גם בגד בה. והנה מה שנקרא הפרת חוזה. זה אותו החוזה שדיברתי עליו קודם, שאומנם לא נחתם, אבל היה קיים בתת מודע של שני בני הזוג. והיות והתנאים השתנו, גם התפקידים השתנו בעקבות זה. הוא כאילו הופר. אחרי הפגישה הראשונה שקיימתי עם אבי ותמר יחד, הזמנתי כל אחד מהם לתהליך בנפרד. כיום, אחרי שהתהליך הסתיים, בני הזוג מספרים לי שהם חזרו להיות חברים, כיף להם בבית, הם יוצאים הרבה ביחד, והכי חשוב, הם חזרו לקיים יחסי מין. גם הילדים שלהם היום יותר מאושרים. זה בעצם החוזה החדש שאבי ותמר הבינו אותו והתחייבו אליו במהלך הפגישות שלהם איתי. זוגות שואלים אותי תמיד את אותה השאלה. האם יש לנו סיכוי להמשיך להיות ביחד ולאהוב כמו פעם? והתשובה שלי חד משמעית היא כן. השינויים שאנחנו עוברים כבני זוג מחזקים את הקשר. אבל לפעמים אתם עלולים להרגיש הרגשה הפוכה כשאתם לא מודעים לאותו חוזה ראשוני. למי אני עוזרת? אני עוזרת לזוגות ומשפחות, גם כמגשרת משפחתית. אני גם עוזרת לאחד מבני הזוג באופן פרטני, כשבן הזוג השני לא רוצה להגיע. אני עוזרת לזוגות שנמצאים בפרק ב', ואני עוזרת לפנויים ולפנויות למצוא את בן הזוג המתאים. אני יכולה לעזור גם לכם. אני מזמינה אתכם להתקשר אליי. מספר הטלפון שלי והאימייל מופיעים עכשיו על המסך. וחבל על כל רגע שחולף. אני נעמי בלט, להתראות.